היי. Okay, so we're gonna see like 25. I'm gonna get hurt. Then I'll wake up. Then I'll have a baby if I wake up. And then I'll get $1 million. Let's go. Run, seconds. Wee. די. אור, די. אני לא מזיזה. מזיזה. רן. מה? תראה. וואי. תעשה גם. תלחץ גם. טאפ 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 טאפ. אני לא יודעת אם זה ברווז או פנדה, אבל אני רוצה כזה. ונדי, אני רק רציתי להגיד שאנשים עושים טעויות. וכשהם עושים, את צריכה לסלוח להם. וגם שג'ינס צמודים זה לא להיט. אחי, אני כבר לא איתך. אני יודע. אחד בבקשה, יש רק ניסיון אחד. ואחד, ושתיים, ו... היי ונדי, אני בסדר? את יודעת, זה ממש הרגע המושלם בשביל אותך משהו. תרנגולת. חוץ מזה, אין מצב שוונדי תתן לו הובי כל הקיץ.